שלום לכולם, ואני חולה, אני חולה עם קורונה, ולכן הלייב של השבוע יהיה יחסית קצר, אבל דווקא מהמקום הזה של להרגיש לא טוב, ואיך מתנהלים עם האוכל בזמן הזה, חשבתי דווקא שכן חשוב לעלות ללייב השבועי השבוע, ולדבר על העניין הזה. כי אני לא יודעת מה איתכם, אבל כשאני חולה, כל הצרכים שלי מבחינת האוכל מאוד מאוד משתנים. וזה משתנים גם בהתאם למה אני חווה, סוג המחלה, איפה אני מרגישה לא טוב. אז עכשיו עם הקורונה יש לי ירידה בתיאבון, אבל גם אני מרגישה שאני לא יכולה הרבה מהמאכלים שאני רגילה אליהם לאכול, כמו ירקות מבושלים ברוטב ועוף, סליחה. אני לא מסוגלת לאכול אותם עכשיו. אז אני באמת מאמינה קודם כל שזה שאין תיאבון כשחולים ועושים הפסקת אכילה, זה בהחלט לא דבר שהוא פסול. אני חושבת שהגוף באמת זקוק דווקא לצום הזה, כדי כחלק מההחלמה. דבר שני שאני יכולה להגיד, זה שלום רינה וגם אלי מלך, איזה כיף. הדבר השני שאני יכולה להגיד שכן, לפעמים יש מאכלים מסוימים שאני אולי לא נוהגת לאכול אותם ביום יום, אבל עכשיו אני כן כאילו אוכלת אותם. אתן לכם דוגמה. אתמול כן הרגשתי באיזשהו שלב בערב שאני צריכה לאכול משהו, והסתכלתי מסביב מה יש כאילו במטבח וזה, ותמיד יש לי אוכל מוכן במטבח. אני גם מזל שחליתי רק ביום שבת, אז יום שישי עוד בישלתי הרבה, אז יש הרבה ככה נשאר משבת. אבל הסתכלתי על הכל וממש הרגשתי שאני לא מסוגל לאכול שום דבר חוץ מבננה. עכשיו, כעיקרון בננה זה משהו שאני בדרך כלל לא אוכלת, כי זה פרי שהוא מאוד מרוכז בסוכר, גם ככה אני די מגבילה או נמנעת מפירות, כי אני מאוד רגישה לסוכר, אבל הפעם הייתה לי איזו הרגשה פנימית שבננה, חצי בננה זה הדבר הנכון בשבילי עכשיו. אז אכלתי את החצי בננה, זה לא עניין של כאילו להינעל על אני לא אוכלת בננות, ועכשיו אם אכלתי בננה נפלתי וזה, לא, אני חולה. והגוף שלי שידר לי איזשהו מסר מסוים שהמאכל הספציפי הזה הוא נכון. ברור שאם המאכל, אם הייתי מקבלת מסר כאילו מסר שכדאי לי לאכול שוקולד, לא הייתי אוכלת את השוקולד, למרות שקיבלתי את המסר. אבל כל עוד שזה אוכל אמיתי, גם אם זה מאכלים שאנחנו בדרך כלל לא רגילים לאכול אותם, אם כשאנחנו חולים או במצבים מיוחדים או מסוימים, אנחנו מקבלים את זה באמת ממקום של כנות, איזושהי הרגשה שזה הדבר הנכון בשבילי לרגע זה, אני כל הזמן אומרת ללקוחות שלי, אחרי שיורדים מכל המתוקים והבצקים והמזון המעובד וכל הג'אנק הזה, האוכל כבר מתחיל לדבר חזרה מה הוא רוצה ומה נכון לו ומה טוב לו. אז אם אני יודעת שאני באופן תמידי מקפידה לאכול אוכל אמיתי, ואז כשאני חולה אני מקבלת איזשהו מסר מסוים מהגוף שלי שזה המאכל שנכון לי לאכול, אני אאמין לו, אני אקשיב לו. ברור לא אם זה ג'אנק פוד, כי זה מסר שקרי, כי ג'אנק פוד אף פעם לא יהיה טוב לאף אחד. אבל בעניין הזה, כאילו של אולי לאכול דברים שאני לא רגילה לאכול אותם, אבל הפעם זה מרגיש לי נכון לכבד, להקשיב ולכבד את העניין הזה. אז אני מקווה שזה עושה קצת, כמובן אני מדברת באמת באמת על מקרים מיוחדים, כן? של חולי, של לדוגמה, הרבה פעמים אני אומרת לנשים שהן בתחילת הריון, שיש להן הרבה הרבה בחילות בזה, שצריך לעשות לפעמים שינויים בתזונה בהתאם למצב. אז כשיש מצב פיזי משמעותי שונה, לפעמים צריך לעשות קצת דברים אחרת. אז זה המסר שלי ללייב הזה.
ברוך השם, אני מרגישה קצת יותר טוב כבר היום, עוד לא 100%, אתם בטח שומעים את זה בקול שלי, אבל בסדר, יהיה בסדר עוד יום יומיים. אז תמשיכו להקשיב, תודה לכל מי שהיה פה ולכל מי שמקשיב להקלטה, ואנחנו ניפגש בשבוע הבא, יום שני, ב6 בלייב השבועי.